עצמו את המשך. אבל זה אתר לשימור. מאוד, מאוד. בואו נעמוד בצד. ראשית, משהו אישי. אני הייתי פה בקיבוץ שפעים, כן. שפעים הוא גש. יש גש ויש שפעים. רגע, נו לי זכר, זה היה בגש. זה היה בגש ביום שפורצת מלחמת ששת הימים. הייתי בן 16, תיכון, אליאנס. שלחו אותנו לגלילות, קראו לזה אז שירות לאומי. למלא סקחון. אז זהו, אז אותנו שלחו לעשות חפירות פה בגש, ליד חדרי הילדים, ליד בתי הילדים. ואני חופר וחופרי וזה, קבוצה קטנה, ופתאום אני מרים את העיניים, ואני רואה מטוס הנטר עיראקי תוקף את המפעל אביק, אביק שמה. ורואים עשן, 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 עשן. כולנו, אני ככה נתקפתי בפאניקה, אז היה לא רחוק ממני חבית עם זה שאזעקה, אזעקה. אף אחד לא התרגש. אישה אחת יצאה מבית הילדים עם תינוק אלה ונכנסה לחפירה שאני חפרתי, והרגשתי שאני מציל את העולם. זה היה הנטר או שזה היה טופולב? לא, לא, לא. הטופולב זה למחרת. הטופולב זה למחרת הגיע לנתניה ותקף, התרסק אחרי זה במחנה עמוס. במחנה עמוס. למה תקפו את נתניה? כי בדיווחים שלהם הם תקפו את שדה התעופה. נכון. של אייזנהאואר. בדיוק. היה דבר לא כל כך ידוע. בימי נאטו האזליזים, האמריקאים החלו להכשיר שדה תעופה באזור שמצפון לרעננה, כפר נחמן, מי שמכיר את הזה. בין הר הזבל. לבין מתקן התיעוד. בדיוק. וזה הופיע אצלם במודיעין, בירדן מופיע שם כשדה תעופה פעיל וכו' וכו'. גם המטוסים שהיו מכפר שמריהו מתאמנים שם, אז עשו רושם כאילו יש שם פעילות רבה. אז הם הלכו לתקוף את השדה הזה שנקרא אייזנהאואר. עכשיו אני מדבר על המקום הזה. קודם כל, מה הקשר שלו להיסטוריה הצבאית? כמה דברים. קודם כל, האזור הזה, תזכרו, כביש מספר 2 לא היה קיים. 4 היה קיים. רחוק מאוד, מעבר לרעננה, בין רעננה וכסח, זה רחוק. האזור הזה היה נידח. לא, קשה היה להגיע אליו, דרכי אפר בלבד. ולכן האזור הזה שימש כאזור אימונים של ההגנה, בואו נגיד ככה, בחלק הראשון של מלחמת הקוממיות, נערכו כאן, ליד הבית הזה, ופה נערכו קורסי קשר וקורסי שיירים וצלפים, ועוד, כי האזור הזה כבר היה נקי מבריטים, אז למרות שהבריטים פורמלית עוד היו בארץ, כאן הם כבר לא הסתובבו. לא היה להם מה לחפש. אז זה לגבי העניין הזה. הסיפור של עתירה בגש קשור במשפחה שבואו נגיד שתרומתה למפעל הציוני מוצנע קצת. בכלל, מי שכתב את ההיסטוריה שלנו, שאנחנו למדנו אותה בתיכון, היו אנשים שדאגו להצניע את חלקם של בעלי ההון, היזמים, הקפיטליסטים, דאגו להצניע. אבל כמה מהמפעלים הכי חשובים של הקמת, שזה, אני אומר, אני מסיר את הכובע לתנועה הקיבוצית ולחברת העובדים ולכל, כולם, אבל שכחו את מפעלי ים המלח, שכחו את, מזל שיש לנו את הזקן מנערה עם רוטנברג שכולם מכירים אותו. אבל גם אתו היו משכיחים. ועוד, משפחת ליטווינסקי, אבי המשפחה קראו לו אלחנן, אלחנן ליטווינסקי. והוא היה, הוא יליד 1856, והוא הגיע לארץ ישראל אחרי שהוא למד בחדר מתוקן וכו', והיה לו כישרון מסחרי ומעשי מאוד. הוא הקים תחנת קמח בעזה, נכשלה, לא הצליחה. הקים תחנת קמח בעזה, אבל הוא חבר ליהודי שהיה לו יבוא של עצים, ואחרי כמה זמן שהוא למד את המקצוע, הוא הקים לה חברה בעצמו, והחברה הזאת עשתה הרבה כסף, כי התחיל בנייה רצינית מאוד, גם בעלייה הראשונה וגם בעלייה השנייה. התחיל בינוי והמסחר בעצים הלך וגדל, והוא היה
מאלו שהיו ממקימי תל אביב. תסתכלו באנדרטת ראשוני תל אביב שנמצאת ברחוב נחלת בנימין, בסדרות רוטשילד, קרוב לנחלת בנימין, אתם תראו את אלחנן ליטווינסקי. הוא היה זקן המקימים של תל אביב, זקן המקימים של תל אביב, והוא גם היה הנפטר הראשון שלה ב-1914, והוא קבור בבית הקברות בטרומפלדור. היו לו שלושה בנים, הוא התחתן דרך אגב עם אישה, ממשפחה יהודית, ממשפחה עשירה מאוד ממצרים, ונולדו להם שלושה בנים שקיבלו, כמו ש... מאחר והאימא הייתה רק דיברה צרפתית, היא קיבלו שמות צרפתיים, אמיל, מוריס, והשלישי, שכחתי את שמו. שכחתי את שמו, הוא עזב את הארץ והיגר לצרפת, ושני אחים של אחד, הנה מוריס, משה, מוריס, ליטווינסקי, ואחיו אמיל, היו יזמים, יזמי נדלן, בהיקפים גדולים מאוד. תכף נדבר קצת על תל השומר. זה האזור, זה תל ליטווינסקי. נכון. הם... מוריס ניצל את העובדה שבמלחמת העולם הראשונה הם גורשו, המשפחה גורשה למצרים, והוא למד שם ערבית היטב, ולכן כשהוא ניהל מסע ומתן עם, עם מוכרי קרקעות, הוא ידע לדבר בשפתם, והוא ואחיו, הודות לגב הכספי של האבא שלהם, והודות לעובדה שהם ירשו סכומי עתק, הם קנו ככה, כמה אלפי דונם מערביי סקיה. סקיה היום זה אור יהודה. מעברה שהייתה בצד המערבי של אור יהודה. וזה המקום של תל השומר, תכף נדבר על זה. וגם למה, אם, ביטלו, למה בן גוריון ביטל את השם תל ליטווינסקי. והם קנו כאן, באזור הזה, משבצת קרקע מאוד מאוד גדולה לנטיית פרדס. היה להם חלקה גדולה מאוד גם בכפר ערבי בשם ג'יוס, שנמצא לא רחוק מקלקיליה. יש, זה עדיין רשום בטאבו על שם המשפחה. בתל השומר, או תל ליטווינסקי, הם החליטו להקים עיר גנים. באותם ימים שאנחנו מדברים של אחרי מלחמת העולם הראשונה, והעלייה הגדולה השלישית והרביעית, של יהודים שחלקם היו מבוססים, יצאו מפולין, מי שהיה, חלקם היו בעלי תעשיינים של תעשיית הטקסטיל ודברים כאלו, והם הקימו עיר גנים, שזה היה אז טרנד עולמי. באותם שנים של אחרי מלחמת העולם הראשונה, החל הטרנד הזה, התחילו כבר להיות מכוניות פרטיות, זאת אומרת, אנשים כבר יכלו לצאת לפרברים במקום להצטופף בתוך ערים מפויחות, מתונפות, וכך קמו זה, והם החליטו להקים דבר כזה בארץ. הם פרסמו פרוספקטים, פרסומות בעולם היהודי, ואנשים קנו חלקות. רמת גן? לא. לא רמת גן? תל ליטווינסקי. זה רמת גן? רק לפני כמה שנים. היום, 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 היום תל ליטווינסקי, נדמה לי שייך מוניציפלית לרמת גן. רמת גן ואו לא. לא, לא, חצי, חצי. חצי, חצי? כי קריית קריניץ היא שייכת לרמת גן. הוא צודק, זה בקעת אונו. בקעת אונו. הייתי שווה בקעת אונו. אוקיי, בסדר, בסדר. מכינו תוכניות, ובגלל שזה היה רחוק מתל אביב, הם הקימו קו אוטובוס 70, אתם זוכרים את קו 70 עם האוטובוס עם הצבע, כמו דן, אבל צבע כחול. והיו שם תוכניות זה של גינות ציבוריות ופעילות חברתית, וזה בהחלט הייתה תוכנית. מה שדפק אותם, מלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה סגרה להם את כל אלו שהיה פוטנציאל לעלות, ומצד שני הבריטים היו והאמריקאים, אחרי שנכנסו למלחמה בדצמבר 41, אחרי שהאמריקאים נרתמו למלחמה, הם החליטו שמארץ ישראל הם יביאו מפציצים לארץ ישראל על מנת להפציץ את שדות הנפט בפלוישט שברומניה, עם בתי הזיקוק, שהיו אלמנט חשוב מאוד למאמץ המלחמתי הגרמני. אז בשדה התעופה בלוד, שהמסלולים שלו היו ארוכים מספיק בשביל המפציצים,
הם הקימו, הם שמו שם טייסת, ואת התחזוקה היו עושים בתל השומר. אז הם היו צריכים שם שטח כדי להנגרים, בסיס, והבריטים זקוקים לבית חולים. למה בית חולים? כי ארץ ישראל, מה זה, יש לי ברחש כל הזמן. הבריטים, ארץ ישראל בתקופת מלחמת העולם השנייה, אפשר לומר שהייתה אי של שקט. אמנם מפציצים גרמנים ואיטלקים, תדעו שגם זה, הפציצו ושמעתי שגם צרפתים מסוריה, תקפו בארץ ישראל בעיקר בחיפה ובתל אביב, והיו אסונות, אסונות. מי שמכיר את בית האינבלידים ברחוב מרמורק, שם הופצץ ונהרגו שם כמה וכמה, נהרגו הרבה, הרבה בתל אביב. בוגרשוב. מה? בוגרשוב. בוגרשוב, ברחוב מקבי, בין היתר נהרג שם הילד חגי לזרוביץ', חגי לזרוביץ' מהמשפחה שנחטפה באטלית, הילד הקטן, היו שלושה ילדים, הילד הקטן שאומץ על ידי האחות של האימא וגדל ברחוב ברנשטיין קון בתל אביב, קיר נפל מלמעלה, אני רק שלשום אני הייתי בסיור וסיפרתי על הפרשה. נכון, נכון, קרוב לטרומפלדור, קיר נפל, הילד נהרג. אז נהרגו עשרות רבות, זהו. אבל למרות ההפצצות הללו, ארץ ישראל הייתה אי של שקט, ולא סתם שקט, היה פה פרוספריטי. כי הבריטים מקימים 22 שדות תעופה, מקימים מחנות, לשכן פה את כל חילות המשלוח שהם אגרו בארץ ישראל. הצבא הפולני, הצבא הצרפת, צבא צרפת החופשית, יוונים שברחו, צ'כים שברחו, אוסטרלים, ניו זילנדים, דרום אפריקאים, רודזים, you name it, הודים. כאן ערב רב היה, ערב רב היה. יתרה מזו, הייתה פה תעשייה חשובה. אתם מבינים שאת התפוזים לא יכולנו לשווק בגלל המלחמה. אז הקימו פה שרשרת של מפעלים לשימורים. גן שמואל, גת, רימון בגבעת ברנר, אסיס, אסיס, פריקרוז, כל אלה יצרו תרכיזים, פלחי, לפתנים, כל הזה מהפירות שאי אפשר היה לשלוח. היה פה גם קדר של מהנדסים טוב שיכול לתת תחזוקה למערכות הקשר והאופטיקה. ראשית ההייטק שלנו זה במהנדסים שפעלו ותקנו מכשירי קשר ומכשירי, וכל הדברים, טלפוניה ודברים כאלו במלחמת העולם השנייה. היה פה גם קדר של רופאים שברחו מאירופה, גרמניה ואחרים, והיה פה ריכוז ענק, ריכוז גדול יחסית לאימפריה, ולכן הבריטים רוצים לנצל את כוח האדם הזה גם, ומקימים בית חולים ששימש אותם לחזית המערבית בזה, כי במצרים לא היו רופאים כמעט, ואפילו מהמזרח הרחוק הגיעו לפה, הגיעו מהודו, הגיעו לפה פצועים שטופלו בארץ ישראל, וזה היה בבית החולים תל השומר. ולכן מהעיר הגדולה הזאת של היוזמה של המשפחה נשארה שכונה שאתם מכירים אותה היום, שהיא רק חלק קטן ממה שהיה. הם הלאימו. אני אומר, הלאימו. ואז בן גוריון, במסגרת הזו, אומר, השם ליטווינסקי, אני גם לא אוהב שמות לא עבריים, אתם יודעים, הוא גם היה... אז בואו נקרא לזה על שם ארגון השומר. אז זהו, תל השומר זה על שם ארגון השומר. ומחקו את ליטווינסקי. כאן היה בית אחוזה, וכאן של המשפחה, של המשפחה. בית אחוזה בלב גוש פרדסים גדול מאוד, וכאן הרכילות מספרת שהיו פה נשפים שכל ההוז אנד הוז רצו להגיע לפה. זה היה אי סוסייטי פה. היה פה, לא היה חסר פה שום דבר, והמסיבות פה היו נחשקות על ידי כולם. אז המקום הזה, המשפחה הזאת, כמו שקורה הרבה, רבים על ירושות. ובמשך עשרות שנים, רבותיי, היו משפטים על הירושה, מי ומה ומו ומה, ובסופו של דבר, כמו שאומרים, כמו שאומרת הבדיחה, אני אספר לכם בדיחה. זהו, אז מה שקרה,
עורך דין אחד יצא לגמלאות והוריש את המשרד שלו לבן שלו. הלך לדיור מוגן, אחרי כמה שבועות, הוא אומר לבן, מה חדש? זה תספר, אין שום דבר חדש, יש לי משהו לספר לך. אתה זוכר את התיק הזה שנגרר אצלנו 30 שנה? וזה, וזה, הוא אומר, סיימתי בפשרה. אבא שלו אומר, טיפש. אתה גדלת על זה, אתה למדת באוניברסיטה, קנית אוטו ווילה על התיק הזה, אז מה אתה... תשאיר משהו לדורות הבאים. זה מה שקרה, לא נשאר. יש, לא חסר לצאצאי הליטווינסקיים, כן? אבל היה להם הון עתק ונהיה, כמו שאומרים בארץ ישראל, איך עושים הון קטן בישראל? מגיעים עם הון גדול וגומרים עם הון קטן. אבל באמת יש שם שדרה כזאת בתל ליטווינסקי, עם וילות בצד הזה. בטח, נכון, אני אומר. עם הגן. זה, ויש רחוב האחים. זה הדבר, זה, יש שם רחוב שמנציח את האחים ליטווינסקי. רחוב קטן, זה מה שנשאר. אז זהו, זה מה שנשאר מתל ליטווינסקי. אני יודע. קו 70, יש לו סיור שנקרא קו 70, נוסע מזרחה. ובאמת, ובאמת, המשפחה הזאת, שאתם מכירים אותה בקושי, מהשם תל ליטווינסקי, בהחלט יש לה חשיבות גדולה לגאולת קרקעות ולפיתוח ציוני, אין ספק. עתירה, תראה, אני לא בדיוק הצלחתי, לא בדיוק הצלחתי להגיד, לברר בוודאות, אבל למיטב ידיעתי זה שייך, זה חלק מהאזור, מהגוש ששייך לקיבוץ געש. אבל מעבר לזה אני לא רוצה לומר שום דבר. תל השומר למי שייך? תל השומר, תראה, בית החולים, דרך אגב, המשפחה דורשת לקבל פיצויים הרבה יותר גדולים ממה שהם קיבלו. מהצאצאים. אז זהו, מרבה נכסים, הרבה דאגה. זה כלל. עד היום במחלוקת, כן. זהו, אם אין שאלות, כן, פלג. שהבית שלהם ברחוב אחד העם. נכון. בתל אביב? כן, זה היה... הם היו בונים חופשיים, וזה היה הלשכה המרכזית של לשכת ברקאי של הבונים החופשיים בארץ. נכון, ולא רק זה, הוא קיבל, רגע, מוריס, במסגרת קשרי העסקים שלו, קיבל להיות קונסול כבוד של אסטוניה. מדינה שאז הייתה קיימת בין מלחמות העולם, ואצלו, ברחוב אחד העם, היה דגל אסטוניה, והיה נהג עם פפיון שהיה זה, ואומרים שהוא מעולם, מוריס, מעולם לא פתח את הדלת של האוטו שלו לבד. תמיד הוא חיכה שהנהג שלו יבוא, שהיה מקופטר ועם כפפות וזה, היה פותח, סוגר. בקיצור, בקומה הראשונה, למטה, הייתה קונסוליה נקרא לזה, עם אולם מרוח וזה, ובקומה השנייה גרה המשפחה. יום הבית לשימור, אני חושב. לא, לא, יש שם פרויקט היום של פינוי-בינוי, אבל את החזיתות משמרים. את החזיתות משמרים. מה עושים פה? אני לא יודע. פעם הבאה שנגיע נראה. שאלות? זהו. התחנה הבאה. התחנה הבאה, כן, אתם כותבים, הגדוד העברי 4 נתניה. הגדוד העברי 4 נתניה.